שלום, שמי זיווית אברמסון, אני פסיכולוגית. הכרתי את העבודה של איציק גואטה מתוך המפגשים שלי עם קבוצות ועם יחידים שהוא עבד איתם. ובכל פעם התרשמתי מחדש שהוא עושה עבודה נפלאה בהעלאת התודעה של האנשים, רמת המודעות העצמית, בשיפור ההרגשה שלהם, בעזרה לאנשים להגיע לחיים של משמעות, בכיוון של לקחת אחריות על עצמם, על חייהם, על המעשים שלהם, על מה שקורה להם. התרשמתי שיש כאן עבודה טובה מאוד. בהיכרות האישית שלי עם יצחק גואטה, אני מתרשמת שיש לו כישרון מיוחד לעבודה עם אנשים, לחוש אותם באופן אינטואיטיבי, להבין את תהליכי התודעה שלהם, לקדם אותם למטרות שדיברתי עליהם קודם. משהו שצומח מתוכו, והוא עובד עם הכלי הזה, וזאת עבודה טובה. יש כאן בן אדם שעל פי התרשמותי אפשר לסמוך עליו ועל העבודה שלו.